זכרת את השם אלוהיך, כי הוא הנותן לך כוח לעצמך. טוב, אתה תעלה מה נאמר לך, אמן, השם. יבוצו מעיינותיך, חוצה, אמן. זה העקר, העקר התורה, הכל הבל. כל הדברים הבל, העקר התורה. אשריך, אשריך, שם שבתך, שם הכרחך, ותורה. שם תנך חוכמה ולעבוד עד, חכה כדורך במשפט, תהיה רצוי לרוב אחד, ותחם ותחלטו בעיני ואין לי אדם. אמן. שבוע טוב. תבוא לך בעניין, אמן. תודה רבה.